איזושהי הקדמה שקצת תחבר בין מה שלמדנו עד עכשיו לבין מה שנתחיל ללמוד קצת השבוע ובעיקר בשבוע הבא, אני תכף אסביר. מה, חסר דפים? יש דפים. יש פה. סביר, בבקשה. למה אני מתכוון? אז בואו ככה ממש בפתיחת הדברים. אחד המונחים אולי הכי משמעותיים שהתורה, התנ"ך, זה גם בתורה, אבל בתורה זה נמצא בתוך משפחה, בתנ"ך זה גם נמצא כבר בקשרים שהם מחוץ למשפחה, זה המונח נפש בנפש, נכון? נאמר כבר אצל יעקב, נאמר על בנימין, בנפשו כישורה בנפשו, ועוד יותר אנחנו מוצאים את זה באופן מפתיע בין באהבת דוד יונתן, בנפש יונתן נקשרה בנפש דוד, ויהווה יונתן כנפשו. אותי זו הנחה עמוקה מאוד, שקשר של אהבה הוא קשר של נפש בנפש. איך יוצרים קשר של נפש בנפש? זאת שאלה ראשונה שאני צריך לעסוק בה. שאלה שנייה, אולי אפילו יותר משמעותית, מה עושים, איך יוצרים את האיזון הנכון, שבין קשר של נפש בנפש, בעולם שבו אחד הביטויים אולי העמוקים ביותר של קשר זה כשגוף פוגש גוף. אין ספק שהיהדות לא אהבה את המושג האהבה הפלטונית. דיברנו קצת על אהבה פלטונית. לא זוכר, לא הזכרנו את זה. אולי נרחיב בהזדמנות. אהבה פלטונית במקור, התפיסה של אפלטון הייתה שכל מה שנמצא בעולם שלנו זה רק כל מיני צללים או ביטויים של איזשהו רעיון עמוק. והרעיון הזה הוא מה שנקרא אידאה, תורת האידאות של אפלטון, שעליה אולי, אומר הזוהר, פעמיים בשני מקומות שזה קרוב לדרך האמת, לדרך האמונה, מקרבים דאוכה לאמנותה, יש לשון כזו בזוהר, פעמיים על יוון, ומקובל, פי גדולי המקובלים, לפני כ-300 שנה, 400 שנה, שהכוונה היא לאפלטון. בכל מקרה, אפלטון מדבר על זה שלכל תופעה בעולם, אפילו ברמה הכי פשוטה, טלפון, עץ, שולחן, יש מחשבה שקדמה לו, והמחשבה היא הרבה יותר רחבה מאשר המעשה עצמו. מחשבת השולחן יכולה להכיל אין סוף כמעט גוונים של שולחנות, ממה הם עשויים, באיזה צורה הם, באיזה גודל הם וכו'. ויש מחשבה שהשולחן הוא אחד היישומים הקונקרטיים שלה. אותו דבר אהבה. לאהבה יש המון יישומים קונקרטיים, מעשיים. אהבה יכולה להתבטא בקוסטי, לא יודע מה, אשתי חולה, ואהבה יכולה להתבטא לקום בשתיים בלילה, אהבה יכולה להתבטא במיליון דברים. חלק מהביטויים שלה הם מאוד מאוד ממשיים מעשיים, אבל הם לא אהבה עצמה. אפלטון אומר, יש אהבה אפלטונית, אהבה אידאית. מפה בא הביטוי הזה בדרך כלל כדי להמשיג, לתאר אהבה שאין בה מימושים מעשיים, אלא היא רק אהבה רוחנית. משם הגיע המושג הזה, אהבה פלטונית, אבל זה כרגע לא הנושא. משום שכשהתורה אומרת נפש שפוגשת נפש, היא מניחה שיש הרבה מאוד ביטויים, המון ריבודים לדבר הזה, אבל אהבה שלא מתחילה מנפש שנפגשת בנפש, היא לא באמת אהבה. איך יוצרים נפש שפוגשת בנפש? אנחנו נחזור בעזרת השם בהמשך לשאלה, אני לא זוכר אם דיברנו למדרש על אומר הראי"ה רבי מאיר מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה? לא. טוב, זה נמצא בדף שאז ראינו בשיעורים המטרוניתא, זוכרים? המטרוניתא ורבי יוסי, שכל הגברים הגיעו שבורים, מפורקים מהמכות. אז שם, טוב, אז אולי בעזרת השם נתייחס לזה בהמשך, משום שהמדרש הזה בעיניי הוא אחד הפלאים הגדולים, שבהם לפחות אחד מן תנאים, אחד התנאים היותר מופלאים, רבי מאיר, מצייר את האיזון הנכון שבין הגוף לבין הנפש. אבל אני רוצה לפני כן ללכת צעד אחד אחורה. מה יוצר בעצם חיבור? אז נושא שאנחנו לא נעסוק בו השנה, כי אני רוצה כן לעבור לנושא הבא, אמרתי, מתוך אהבה אל המיניות, אבל אני רוצה להגיד, לומר כאן הערה מאוד מאוד חשובה. בסוף, גם קשר פיזי הוא בסך הכל, לא בסך הכל, הוא ביטוי, הוא עוד ביטוי של קשר, הוא עוד ביטוי של אהבה. ואהבה מתבטאת לא רק במילים. אחד הדברים הכי נוראים שיכולים לקרוא לזוגות זה שהם מפסיקים, הם מאבדים את המילים. אני זוכר שלפני שנים רבות, הייתי באיזשהו תפקיד חינוכי במחנה קיץ, וניגשו אליי איזה זוג צעיר, מנוער, וסיפרו שהם חברים, כבר זוג זמן, מזה זמן, ו... הם אמרו, הם סיפרו על כל התהליך שהם עברו, וכמה הם נורא רצו לשמור נגיעה, וכמה היה להם קשה, וכל הסיפורים. ואז הם אמרו משפט שאותו ממש שמרתי בליבי, הם אמרו שהם היה להם קשר מאוד עמוק, ושיחות נפש, אבל מאז שהתחלנו לגעת, הכל נעלם. כי זה הפך להיות הלב. כי זה כל כך חזק, זה כל כך עוצמתי, זה כל כך כושר ומחבר, שכל השאר, כל המסביב הפך להיות משני. או לא חשוב.
במקרה הגרוע. ובאמת יש כאן בירור עמוק של איך יוצרים קשר. וקשר, תקשורת בין שני אנשים, קודם כל נוצרת במילים. קודם כל במילים. איך מחברים נפש בנפש? אנחנו יודעים למשל, שכאשר נאמר על האדם, ויהיה אדם לנפש חיה, מה מתרגם האונקלוס? רוח ממלא לה. ובלשונו של רש"י, שזוכר, מה רש"י אומר? הדעה והדיבור. הדעה והדיבור. ואת מה שיש באדם, שעושה אותו לאדם, לנפש חיה, מה שאין בבעלי החיים, כי אני אומר עכשיו, תוצא ארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס, אבל היא לא הוציאה נפש חיה, היא הוציאה הכל חוץ מנפש חיה. נפש חיה זה האדם. כך נראה פשוט במקראות בראשית. נפש חיה זה היכולת של אדם, זה הדעה והדיבור. כאשר אנשים מדברים, הנפש שלהם יוצאת. הנפש שלהם יוצאת אל השני, אבל לא רק בדיבור. אומר התרגום, תרגום המיוחס ליונתן בן עוזיאל, לא דיברנו פה על תרגומים, תרגומים הם כלים פרשניים מופלא, שאני מודה שאני שנים לא הבנתי אותו, רק בשנים האחרונות הבנתי כמה זה אור יקרות. תרגום מיוחס ליונתן, זה תרגום יחסית מאוחר, תרגום מסוף אולי תקופת הירושלמי, אולי אפילו קצת אחר כך, אבל עדיין הוא תרגום מן הקדומים שיש בידינו. והתרגום הזה, יש בו תוספות שאין באונקלוס. אונקלוס מתרגם בדרך כלל כמעט תמיד מילולית. לא עד הסוף, אבל כמעט תמיד מילולית. ואילו תרגום המיוחס ליונתן, אני אומר מיוחס ליונתן, כי זה לא יונתן בן עוזיאל. יונתן בן עוזיאל לא כתוב שתרגם תורה, הוא תרגם נביאים. כך כתוב בגמרא במסכת סוכה ובעוד מקומות. אבל בכל מקרה, התרגום שכתוב בחומשים, שהוא תרגום יונתן בן עוזיאל, שם נאמר שויהי האדם לנפש חיה, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה, סליחה, זה נאמר שם אחר כך, כשהם דנים לעשות עזר כנגדו, אומר התרגום, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל הוא אומר לראיית העין, היא מאירה את עיניו, ולשמיעת האוזן, לציטוט האוזן, למצטוט אודנין, להקשיב, לשמוע. במילים אחרות, האהבה נוצרת קודם כל, מזה שאנשים מדברים, ואחד שם את ליבו, והשני ליבו עונה כנגדו. כי ויהי האדם לנפש חיה, זה אומר שהנפש חיה שלי היא הדיבור שלי. זה הכלי של לבטא את הנפש חיה שלי. ואז אומרת למשל, האהובה בשיר השירים, נכון? הרעיה בשיר השירים, כאשר הוא דופק לה בדלת ואומר לה, פתחי לי אחותי, רעייתי, נותי תמתי, שראשי נמלטה על קבוצותה הרסיסי לילה. אז שם היא פשטת את קוטנטי, חחל בשנה, היא מתמעמת. ואז הוא קורא לשום, ואז היא אומרת, נפשי יצאה בדברו. רק שהיא יוצאת מוכר מדי. כמו שקורא לכולנו, או לרובנו. בשורה התחתונה, מסתבר שנפש, שפוגשת נפש, החוויה הזו, היא נוצרת מעבודה שלנו, שהרובד הראשון שלה, זה שאדם עם מילים שם את נפשו. ואז השני, נפשו יוצאת לעומתו. זה נושא רובד אחד. מי שזוכר קצת בשיעור על רשבי והזוג, דיברנו על זה שלפעמים זוגות פשוט לא מבטאים, לא אומרים מה כואב להם, גם לא מה אוהב להם. ואז הקשר ביניהם הולך ונפרם. אבל יש לפעמים רגעים שבהם מילים, והתקשורת עוברת לרובד אחר. והיום אני רוצה לגעת במדרש כזה, בעיניי הוא פלא פלאים, אבל הוא מסרטט את המורכבות, את ההבנה שבטווח עמוק וארוך, אי אפשר באמת לבנות זוגיות בלי קשר, שהוא גם לא מילולי, שהוא פיזי. ופה אני רוצה לומר עוד שני מבואות. מבוא אחד הוא שאלה, ומבוא שני הוא קריאת תמיהה. אז קודם כל שאלה שאני הייתי רוצה לשאול, אל תענו לי עכשיו. אני רוצה שלקראת שבוע הבא, שבוע הבא זה שבת חופשית. כן? כן, כן. זה קשוח, יפה. לקראת שבוע הבא. יש ברכה שבוע הבא. ברכה לא, יהיה. שיעור א' יהיו פה. אז אני רוצה שלשבוע הבא, בעזרת השם, תנסו לבוא. מי שרוצה לכתוב, מי שרוצה לשלוח לי, מי שרוצה, אפשר להביא את זה על פתק, אפשר להגיד את זה. בתוך הדבר הגדול הזה שנקרא מין, יצר המין, מיניות, מה הייתם רוצים שנדבר? בסוף אנחנו מצלמים בזה, אני לא, אבל זה בעיה של מי שיראה. לא, אני לא אחראי. אבל אני אומר פה, לא, אנחנו בתוך בחור ישיבה, שכולנו בנים, וזה מקום לדון באמת בסוגיות שאני מרגיש שעולם הישיבות לפעמים לא מדבר עליהם. אז הייתי רוצה לפתוח את זה. ואני רוצה להסביר לכם למה. בעזרת דוגמה. מעשה שהיה כך היה. דוגמה בעיניי מאוד מטלטלת. זה סיפור תחזיקו ראש, זה סיפור בתוך סיפור. לפני שנים, לימדתי באיזשהו מקום בתל אביב, ועשינו שיעור שנגע איכשהו, בתחילתו נגע טיפה בסוגיה הזאת של קשר שמיניש ואישה, של חיי אישות.
ואז אומרת אחת התלמידות, הייתה בחורה שהייתה בהליכים של, של התקרבות לתורה, היא מספרת את הסיפור הבא. היא באה ממשפחה מאוד חילונית, מאוד מאוד חילונית, ככה היא מספרת, ממש שום רקע, שום קשר. היא אומרת, עכשיו התחלתי לחזור בתשובה, ולא, לא היה לי מיל, אין לי מיל לדבר, המשפחה, הם לא מבינים מה עובר עליי. אומר, מצאתי רחוקי המשפחה, אבל הכי קרובים, זה איזה בדודה של, של, שגרים בטלסטון, חרדים שגרים בטלסטון, ואני מדי פעם עושה אצלם שבתות. היא מספרת שיש להם ילד, ילד בגיל 11, 12, היא אומרת, ילד מבריק, באמת, מבריק. היא אומרת, אני, היא הייתה עורכת דין, 24, 5, לא ילדה. היא אומרת, בלא מהדברים, הוא, עזבו יהדות שהוא שם אותי בכיס הקטן, כי אני לא יודעת כלום, אבל גם בנושאים אחרים. הוא קורא מדע, והוא קורא, הוא יודע המון על, על העולם, על גיאוגרפיה, על ארצות, על אסטרונומיה. ילד פשוט מבריק. והיא אומרת, אני לא אוהבת לדבר איתו. יום אחד, אבל היא מספרת, הילד נפל, הוא נפל בענק. מה קרה? מספרת שהם ישבו בשולחן שבת ודימרו, ואז הילד אומר, ההורים שלו כמעט מסכנים, כמעט נחניקו עם, ה, עם הרבע עוף בתוך הזה, אומר הילד, היא אומר לה, היא יושבת ליד, אומרת, את יודעת, הילדים בחדר שלנו הם טיפשים. למה טיפשים? זאת אומרת, הוא לא, הוא עוד לא יהיר, למרות שהוא מאוד חכם, הוא מאוד לא שחצן, אז היא הייתה אומרת, קצת בהלם, אומרת, למה אתה אומר? אז הוא אומר, כי שמעתי אותם ככה מדברים בחצר, מתלחשים על זה, שכדי שילדים יבואו לעולם, אז איש ואישה עושים כל מיני דברים, ביניהם, במיטה. והיא אומרת לו, אז מה הבעיה? אמר, מה זה ידוע? שילדים באים בחסידות, או בחסידות, לא משנה, זה כאילו, לא. זה ידוע שאלוהים, כך אמר, אלוהים שם את התינוק בבטן של האישה. זה הניסוח שלו. אלוהים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שם את התינוק בבטן של האישה. ידוע. עכשיו היא חכמולוגה, וסוף סוף מצא משהו שהיא יודעת יותר ממנו. אז התחילה להוכיח לו מתוך הפסוקים, מתוך הפסוקים, שהוא לא מבין שזה האמת. ואז, שזה מה שקורה שם. ואז הוא חושב רגע, והוא אומר, יכול להיות. מה זה? ההורים כאילו גם הורים. הם לא מבינים, הם פשוט, אני שמתה להם הלסת, היא אומרת, הם לא הצליחו להגיב בכלל. אז אני לקחתי את ההובלה, היא אומרת, אידיוטית. והיא אומרת, סליחה, הוכיחה לו מפסוקים. ואז הילד, בלי להתבלבל בכלל, אומר לה, אולי את צודקת, אבל גדולי תורה לא עושים את זה ככה. שם הילד, מה? זה הסיפור. והיא היום, ממש, אנחנו, איזה שיעור בתל אביב, אמרתי לכם, עסקנו על זה, היא מספרת את הסיפור, יושב שם בחור, שהוא היה אחראי, באותה תקופה היה אחראי מיוזמתו, הוא הציע לעשות שיווק לאותו מקום, זה היה משהו מאוד ראשוני, שפתחו ככה בתל אביב, סיפור מעניין, כבר גבה מאז לצערנו, אבל היה רעיון נחמד. אז הוא לקח עצמו לשווק את זה, והוא היה מסתובב במועדונים וזה, ולא הצלחתי להבין מה הקטע שלו, הוא דתי, הוא חילוני, מה הסיפור שלו? ואז הוא מספר את הסיפור. הוא אומר, אני הייתי, הוא אומר, הוא שומע את הסיפור שלה, והוא אומר לה, זה בדיוק הסיפור שלי. הוא אומר לה, אני הייתי אחד הלמדנים היותר מבטיחים בישיבה שבה למדתי. הוא בן של, של רב חשוב, אמר את השם של אבא שלו, בטח מחשובי הרבנים. הוא אומר, הייתי ילד מבריק, נער מבריק. והייתי ממש, נחשבתי להבטחה גדולה. הוא אומר, בגיל 15-16 כבר התחילו לדבר נכבדות. על שידוך מליגת העל. הוא אומר, ואז יום אחד הכל נשבר. כך הוא מספר. אני לא יודע, אני לא חושב, לא משנה. יכול להיות זה נכון, יכול להיות שלא, יכול להיות זה תירוץ שמתרץ למה, אבל זה מה שהוא מספר. הוא מספר, הכל נשבר. הוא אומר, פתאום הבנתי, שהרב שאני הכי מעריץ, הרב שח, הוא אומר, הרב שאני הכי מעריץ, הדבר שהכי תמה בעולם, הוא מחזיק אחד כזה בבית. לא, לא טלוויזיה, אישה. הוא אומר, אני כל החיים חייכים, זה דבר תמה, תתרחיק, תורי את העיניים, תפוג, גועל נפש, אל תדבר עם זה, אל תדאג עם זה, אפילו אחותך, בטח בדודה, תתרחק מזה. ופתאום אני אומר, הוא מחזיק כזה אקזמפלר אחד בבית, יש לו אישה, השם ישמור. הוא אומר, שם זה נשבר. שמע אותי, אמרתי, עובדים עליי, מרמים אותי. הוא אומר, שם נשבר העולם שלי. עכשיו אני אומר שוב, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל אני מבין את עומק השאלה. יש משהו כמעט בלתי אפשרי, על גבול הבלתי נסבל. בתנועה הזו, שבה, אצל ממש ככה באקסטרים, זה קורה בלילה אחד. לילה אחד, לילה כלולות, מה שעד אתמול היה הדבר הכי תמה בעולם, הופך להיות מצווה קריטית. אני, תמונח הקריטיות, מי שתחתן פה, תבוא, אני אגיד לכם שתי מילים על זה. על ההיסטריה.
סביב העניין הזה, שבעיניי היא לא ראויה ולא נכונה, אומרים את זה אנשים מאוד רציניים. אבל זה לא נושא כרגע, בטח לא אומרים למצלמה. אבל, האם זה חייב להיות דווקא בלילה הראשון? זה, בעיניי זה, לא יודע, צריך לברר את הדבר הזה. אנחנו לפעמים כל כך ליבנו גס ומואס, באנשים שעל המפגש הראשון מגיעים לחדר המיטות. מה? טוב, לא יודע. לא מצליח להבין. אבל, ויש גדולי תורה, גדולים מאוד, הרבה גדולים ממני, אני הקטן והאידיוט, שפוסקים בזה אחרת. אבל בכל מקרה, אין ספק שזה משבר. זה משבר שאי אפשר לעבור אותו כך. חייבים לעשות איזשהו בירור רוחני בדרך. איפה אנחנו פספסים? אני חושב, אני מקדים את המאוחר ומשם נתחיל בעזרת השם שבוע הבא, שלא רק שהציור הזה הוא מעוות ולא נכון, נראה מהמון מקורות שהוא מעוות ולא נכון, הציור הזה, שמין, זה דבר תמז, דבר... ציור הזה שיוצרים אותו כדי ליצור את הזהירות ואת ההימנעות בתקופה שבה זה עוד לא הגיע הזמנו. אלא בהרבה מאוד מובנים, זה אחד הגורמים הכי גדולים לנפילות רוחניות. הציור הוא הגורם לנפילה. על זה אני רוצה לדבר. ולא רק כי פתאום מישהו מגלה ש... גם לרב שלי יש אישה. אני אומר שלרוב הרבנים פה יש נשים ברוך השם. מה? אלא באמת כי יש פה משהו הרבה יותר עמוק שאותו צריך לברר. ואני מודה... שהיום זה נורא נורא עדין, וזה אחד המדרשים שאני הכי אוהב, הם לא קשורים לזה ישירות, אבל כבר במדרש הזה עם רבי מאיר וכנראה בוריה, יש משהו שפותח פתח, להסתכל אחרת על כל הדבר הזה. אז אני אסכם, אני מדבר קצת במשפטים מצועפים, אני לא בטוח שאני מבין מה אני אומר, אז אני אגיד את זה קצת יותר פשוט וברור. אנחנו בעצם עסקנו בנפש שנקשרת בנפש, הבנו שחלק מזה קורה בשיח, בדיבור, דיברנו קצת על תקשורת זוגית, בעיקר במדרש על המריבות, במדרש שלפני זה שלמדנו על רבי שמעון והזוג, שלא מדברים ביניהם וכו'. אבל יש עוד רובד, וזה רובד שגם הוא חלק מהקשר הזה, והשאלה היא איפה הוא בתוך המכלול הזה. אז השאלה האחרונה של בעזרת השם ניגע בה לקראת סוף השנה, תהיה באמת איך יוצרים את האיזון הזה. אם אני אשכח, תזכירו לי לעסוק במדרש הזה על רבי מאיר. אומר רבי מאיר בפני המאמרת תורה נידה לישיבה, זה גמרא במסכת נידה בדף למד א', אבל לפני שנגיע למדרש הזה, באמת להתחיל לברר את המקום של יצר המין. אני רק חושב שכדי שזה יהיה לימוד רציני ומדויק, מומלץ. אמר, מי שלא נעים לו יכול לשלוח, שים פתק על השואל, על הסטנדר מהשבוע הבא. באמת לא בציניות. אני אומר, איזה שאלות הייתם רוצים שאני אעסוק בהן? כדי שזה לא יהיה השיעור שלי. זה השיעור של כולנו. אני פעם הייתי מגיש לכם, אבל העולם השתנה מאז. אני לא בטוח שהשאלות שהיו לי אז, הן השאלות שלכם? בסדר? בואו נלמד משהו, אחרי כל הנאומים שלי. אז אחד המדרשים בעיניי יותר פעילים, אגב, לי באופן אישי, גם בדרך מקרה, כך זימן הקדוש ברוך הוא, זה המדרש שפתח את ליבי לעולם המדרש. אני עסקתי, מאוד מאוד אהבתי לעסוק בענייני אמונה בישיבה, שיעורים א', ב', ג', המון, המון, רמב״ם, אני עדיין מעריץ גדול של הרמב״ם, אני הקטן, ורבי ללוי, ועוד ועוד, רס"ג, ויום אחד, חכם בשיעור אחד, הרב צחי לימן, מי שמכיר, ממש שאיר את עיניי, ומאז אני, יש לי חיבה עמוקה למדרשי חז"ל. אז בואו נראה מדרש אחד. המדרש הוא במשלה, מדרש משלה, כך הוא נקרא מדרש משלה, יש לו עוד שמות, אבל זה השם המקובל שלו, מדרש משלה, והוא... הבאתי אותו פה מתוך פרויקט השו"ת, מכתב יד יחסית מוגה, למרות שיש, אני עשיתי, כתבתי בדוקטורט שלי על המדרש הזה, אז עשיתי קצת בדיקה של נוסחאות, יש הבדלים, אבל הבדלים לא דרמטיים. אז הבדל אחד דרמטי יש בסוף, לקראת הסוף הזה אני אדבר עליו בהמשך. בואו נקרא את המדרש בפנים. דבר אחר, רשת חיים נמצא. המדרש, כדרכו של מדרש, המדרש הוא לא עצבן. דתיים הם עצבני, נכון? למשל, פשטנים הם נורא עצבנים. לא יודע אם ראיתם פעם במדרשים, איך רבי אברהם בן עזרא תוקף את מי שזה, איך הרשב"ם... כאילו, היה ברור שיש פשט אחד. שאלה מעניינת אם זה נכון. אולי כן, אולי לא, לא נכנס כרגע. אבל דבר אחד בטוח, שהמדרש הוא הרבה יותר סובלן. המדרש אומר, בעצם הרעיון של המדרש, שהתורה מדברת איתנו כל הזמן, גם כאן ועכשיו, אז יש המון, יש מנעד מאוד רחב, המון זוויות שבה התורה מדברת אלינו. ולכן, אפשר על אותו פסוק לדרוש דרשות שונות לגמרי, וכל אחת מהן היא נכונה. כי זה מאיר כאן אור ומאיר כאן אור. זה היסוד של המדרש. המדרש הוא לא פנאט. זה רעיון מאוד חשוב. שהמדרש הוא פותח אופקים, ולכן גם אין להלכה בהגדה, אומרים הגאונים. אתה לא בא להכריע. מי צודק? לפעמים אפשר לראות נטייה.
סתם, היום למדתי קבוצה מדרש, מחלוקת בגמרא מסכת שבת, צדי ו עמוד ב', צדי ז' עמוד א', במפני העמוד, מה היה חטאו של צלופחד? מכירים, נכון? אומר רבי עקיבא, צלופחד, מקושש היה, פרשת השבוע שלנו, מקושש היה. הוא לומד איזה גזירה שווה במדבר, אבינו מת במדבר, אומרות בנות צלופחד, ואצלנו כתוב, היו ישראל במדבר, והמצאו איש מקושש עצים. יש פה גזירה שווה, מופנה, יש פה מילה מופנית, מילה מיותרת, במדבר, במדבר, בשני המקורות היא מיותרת, לא צריך אותם, לא פה ולא פה, אז דורשים אותה לגזירה שווה. בסדר, מובן? ממשיך המדרש ואומר, רבי יהודה במטרה כועס עליו מאוד, אומר לו, עקיבא, בין כך ובין כך אתה תיתן את הדין. אם זה היה צלופחד, אם אתה צודק, וזה באמת צלופחד, אבל התורה העלימה אותו. היא כתבה איש אחד, למה לא כתבה צלופחד? אז איך אתה מגלה אותו? ואם זה לא צלופחד, אז בכלל אתה סתם הוציא דיבה על אותו צדיק. אז בין כך ובין כך, סתם אומר רבי יהודה במטרה, שצלופחד, אולי מקושש, אלא הוא היה מן המעפילים. גם זה פרשת השבוע. למה זה פחות חטא? שווה דיון, לא עכשיו. כן. רבי יעקב בעל הטורים אומר שויעפילו זה בגימטריה צלופחד. אז בעצם התורה רמזה כבר. שזה צלופחד. סתם, אי אפשר לבנות על זה. לא, יש פה משהו אחר לגמרי. לא, הוא גם לא מסביר את דרך זה, הוא לא מתרץ את רבי יהודה. אבל אתה רואה פה מחלוקת. מי צודק? לא יודע מי צודק. מה, חייבים להכריע? גם זה לא נכון. אפשר לבנות מהלך שלם רוחני, שצלופחד מקושש היה, ולהבין מה היסוד של ענות הקדוש ברוך הוא לבקשתם של בנות צלופחד, וגדולתם וחוכמתם, כל מה שחזן אמרו עליהם, ואפשר את כל זה להבין דרך הקריאה של צלופחד מן המעפילים היה, ויש לו אהבת הארץ ומסירות וחוצפה וכל מה ש... אז הבנות שלו הם הבנות שלו, זה מאוד מתאים דווקא, נכון? הם גם קצת חצופות, באות, מגיע לנו, פות על השולחן, תוך הבת הארץ ותוך כבוד לאבא, אבל... והרבה ראו בזה מעלה גדולה. עד כדי כך שרבי צדוק הכהן מלובלין אומר שבעצם מחבר את הרעיון הזה שצלופחד זה מקושש, הוא אומר לכן, לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, כאשר עם ישראל יעפיל לעלות בחוצפה, זה כן יעבוד. כי על המעפילים כתוב, והיא לא תצלח. הוא אומר, היא לא תצלח, אבל אחרת היא כן תצלח. הוא דורש כמו תנה. זה פלא פלאים. ותראו, רבי צדוק הכהן מלובלין על הפסוקים הללו. בכל מקרה, זה לא בפרי צדיק, זה בספר אחר, מחשבות חרוץ אולי, לא זוכר איפה זה. צדקת הצדיק, צדקת הצדיק. אבל מי שרוצה את המקור, יש לי את זה בדף, אני בטלפון, אחרי זה מי שחפש, אני אתן לו את זה. נחזור לעניין שלנו. יש לנו כאן היום מדרש ללמוד, אז כמו שאמרתי, מדרשים, יש להם מרחב גדול. ואז אפשר לדרוש אשת חיל על המון דברים. אבל פה אמרו מעשה. והמעשה הזה הוא אשת חיל. טוב, בוא נקרא. סיפור מוכר, אני חושב. מעשה היה מרבי מאיר, שיושב ודורש בבית הכנסת בשבת במנחה, ומתו שני בניו. לא עליהם. מעשתה אימן, הניחה שניהם על המיטה, ופרסה סדין עליהם. היא לא מטפלת מעבר לזה, שבת אחרי צהריים, שמה סדין, יורדת למטה. במוצאי שבת, בא רבי מאיר מבית המדרש לביתו, אמר לה, היכן שני בניי? אמר לבית המדרש הלכו, צדיקים. אמר לה, צפיתי לבית המדרש ולא ראיתי אותם. נתנו לו כוס של הבדלה והבדיל. חזר ואמר, היכן שני בניי? אמרנו, הלכו למקום אחר, ועכשיו הם באים, אוטוטו. הקריבה לפניו מאכל, ואכל וברך. לאחר שברך, אמרה לו, רבי, שאלה אחת יש לי לשאול. עכשיו תראו, אני לא כתוב פה משמע של אותה אשתו של רבי מאיר. אנחנו יודעים שרבי מאיר היה נשוי, אשתו העיקרית כנראה הייתה, הבת של רבי חנן בן תרדיון, הלא היא ברוריה. זה אנחנו יודעים, זה עולה מן הגמרא, בעיקר בגמרא מסכת עבודה זרה, דף י"ח. בסדר? ברוריה, אנחנו יודעים עליה, שהיא אחת מגדולות התנאים. זה נשמע מוזר, אבל כן, מגדולות התנאים. כשהגמרא רוצה להגיד, גמרא, מי שם איזה חכם, רבי שמעלאי, שרוצה מרבי יוחנן שלמד אותו, מבקש שלמד אותו ענייני יוחסין, אז הוא שואל אותו, מאיפה אתה? אומר לו, מאיפה הוא? אומר לו, ואיפה אתה גר עכשיו? אומר לו, מאיפה הוא? אומר לו, לא מלמדים את הדינים האלה, לא לבבליים ולא ללודאים. אתה, אסור ללמד לך את זה. הוא אומר לו, טוב, כמה זמן יש לך? אז הוא אומר לו, נדמה לי 30 יום. אז הוא אומר לו, 30 יום. ברוריה, שאתה לומדת 300 הלכות, מ-300 רבנים ביום אחד. היא לא השיגה את זה בשלושה חודשים. אז אתה רוצה בחודש אחד? וכשמחפשים דגם, זה ברוריה. עכשיו תראו, הלמדנית הגדולה שואלת שאלה בהלכה. את הבעל שלה. רבי מאיר, אמרה לו, רבי, שאלה אחת יש לי לשאול. אמרה לה, אמרי שאלתך. אמרה לו, רבי, קודם היום, בא אדם אחד, ונתן לי פיקדון.
ועכשיו בא ליטול אותו, נחזיר לו או לא? אמר לה ביתי, מי שיש פיקדון אצלו, הוא לא צריך להחזירו לרבו. אמרה לו רבי, חוץ מדעתך לא הייתי מחזרת אותו. אם לא, אתה אמרת מה שנקרא. אם לא היית אומר, לא הייתי מחזירה. שזה צדיקה. מה עשתה? תפסתו בידה. והעלתה אותו לחדר. לאותו חדר. והקריב אותו למיטה. ונטלה סדין מעליהם. וראה שניהם מתים ומונחים על המיטה. התחיל בוכה ואומר, בניי, בניי, רבותיי, רבותיי. בניי בדרך ארץ. דרך ארץ פה, כמובן, כמו בדרך כלל בחזל, בדרך הטבע. זאת אומרת, בניי הביולוגים. אבל רבותיי, שהם מאירים פניי בתורתם. באותה שעה, אמרה לו לרבי מאיר, רבי, לא כך אמרת לי, אני צריך להחזיר הפיקדון לרבו? וכאן יש שתי נוסחאות. אפשרות אחת, נוסחה אחת אומרת, שהיא ממשיכה ואומרת, פה השארת את זה פתוח, כי ככה ניצוח שנמצא אצלנו, היא אומרת לו, כך, השם נתן, והשם לקח, היא שם השם מבורך. זה להחזיר פיקדון לרבו. יש מבינים, בחלק מהנוסחאות, שזה תגובתו של רבי מאיר. אמר, הוא מסכים איתה, אומר, את צודקת, צריך להחזיר פיקדון לבעליו. ואז הוא מוצא את העוז בעצמו להגיד, אדוני נתן, ואדוני לקח, איש אדוני מבורך. אמר רבי חנינה, בדבר זה ניחמתו, ונתיישבה דעתו. לכך נאמר, יש את חיל מימצא. נרש פילי ביותר. אני רוצה כדי לנסות להבין אותו, מה צריך לעשות קודם? לשאול שאלות. יפה, יש פה כאלה שכבר למדו. לשאול שאלות. מה מוזר במדרש הזה? שאלה בשבת. כאילו, קודם היום בא אדם ונתן לי פיקדון, זה דבר על שבת. כן, נכון, אבל למרות שפיקדון אפשר לתת גם בשבת, יכול להיות שנתן לה תלית. אבל טוב, שאלה מעניינת. כן. נראה שלא כל כך הזיז לה ששתי הבנים שלה מתו. נראה כאילו היא אדישה לגמרי, נכון? כן. אין מילה ל... כיסתה אותה, אמרה, טוב, שרבי מאיר יבוא, נראה, נראה מה עושים. כן. הדיסטנס הזה, כאילו, אומרת רבי. למה היא קוראת לו רבי? ואגב, איך הוא עונה לה? ביתי. כאילו מנהלים איזה משחק כזה. משחק תפקידים. למרות ששימו לב, יש פעם אחת שזה לא מופיע ביתי. מתי לא? כתוב שם, לאחר שברך, אמר לו, רבי, שאלה אחת יש לי לשאול. אמר לה, אמרי שאלתך. מה חסר? ביתי. למה הוא לא קורא לה אז ביתי? היא אמרה לו רבי, תענה לה ביתי, לא? שאלה אותו בתורה. ביתי זה לשון של חיבה לאדם שהוא פחות ממך במעלה. בני או ביתי? שאל יושע אומר לאחן, בני, תן כבוד לישראל ושים לו תודה. בני, מדרשים הרבה יש, בני. נכון, הלל והנודניק, ההוא שבא לעצמן את הלל. אמר לו, בעיני, שאלה גדולה שאלת בני, מפני מה בני, נכון? זה הלשון, ואז גם ביתי, בהרבה מדרשים. פחות מבני, אבל יש פחות סיפורים כאלה, אבל ביתי זה לשון חיבה, אבל אז היא קוראת לו רבי, אז הוא עונה לה ביתי. לא, מוזר. אני מתאר לעצמי שהיא קרא לו בדרך כלל מירקה. לא? נראה לי שבאישה קוראים גם בית, או משהו. ביתי. אגב, זה מדהים, נכון? אחד מחבריו של רבי מאיר, רבי יוסף, אומר בשבת קופיותת, מעולם לא קראתי, קופיותת, מעולם לא קראתי לאשתי, אשתי ולשורי שורי, אלא לאשתי ביתי ולשורי שדי. אישה היא הבית, אבל הוא לא קורא לה ביתי, אלא ביתי. שזה לכאורה, תמיד היה נפלא, אבל פה לכאורה זה במתחם התגובה הראויה. נכון? כמו שהאו בא לילן, אומר לו רבי, אז אומר לו בני. נכון? אז גם כאן, היא אומרת לו רבי, אז עונה לה ביתי. אבל זה נורא מוזר, כי אני מעריך שהיא לא פנתה אליו תמיד ככה. טוב, עוד שאלות? ההתחלה היא נורא מוזרה, נכון? הוא חוזר, איפה הם? הלכו לבית המדרש. הוא אומר לה, ראיתי, הם לא שם. עכשיו, הוא שואל אותה עוד פעם, עכשיו כבר היא עונה לו תשובה, שברור שהיא עובדת עליו, נכון? היא כבר קודם רימתה אותו כביכול, נכון? אמרת לי קודם בית המדרש, אמרת לה, לא, אז אמרת לו, תבדיל, תבדיל. טוב, עשו הבדלה, אמרת לה, נו, איפה הם? תאכל, תאכל. מה קורה כאן? אגב, אני גם לא מבין, לא מבין לא אותה וגם לא אותו. אני הייתי מתעצבן. נכון? מה, את כאילו, את מסתלבטת עליי? שואל אותך, תעני? לא, אבל היא מכינה אותו בהכנה נפשית להכנה נפשית, זה כאילו השבת. היא מכינה אותו, היא לא מכינה אותו, היא בדרך כלל לא מכינה אותו. לא, לא קשור לשבת, אחי, והוציאה הבדלה, למה אתה אוכל את זה לאכול? תתה לאכול כי היא יודעת שם. למה מלכה? טוב.
ממתי מלווה מלכה קודם לקבורת המת? לא יודע. פשוט נראה לי שהיא מבינה שאדם צריך להיות במצב נפשי נכון בשביל לקבל את הבשורה, ולא שהוא רעב ושהוא... אולי הוא ידע שמת? ידעת, הוא ודאי לא ידע. כי אז הוא לא היה שואל אותה היכן שלמנאי. יכול להיות שהוא ידע שהם חולים. הוא עושה משחק של רבי וביטי. כן, אני מסכים איתך, אבל לדע זה לא נראה. יכול להיות שהוא חושב, יכול להיות שהוא חושש. אולי יגיד ביטי כשהוא... לא יודע, היא לא מספרת לו, היא תופסת אותו ומראה לו. זה גם לא מוזר. נגיד איזה מילה, עוד רגע לקראת הסיום, שלנו עוד רבע שעה, אז בנחת, אבל אני רוצה להוסיף רק עוד הערה אחת, הם שואלים שאלות מצוינות, אני רוצה להוסיף רק עוד הערה אחת, יש פה עוד כמה אולי, אבל לא קריטיות. גם התשוב, כן, שואל אותו שאלה באמת, ברוריה, תלכו פה, צאו החוצה, תפסו פה באיזה בן של אחד האברכים או הזה, מכיתה א' ומעלה, בסדר? מגן חובה ומעלה. תגיד לו, מישהו נתן לך, צריך להחזיר? יכול להיות שגיד, לא בא לי, אבל ברור שצריך להחזיר, מה זאת אומרת? ואז היא אומרת לו, חוץ מדעתך לא הייתי מחזרת אותו. מה, מה, מה? זה מוזר מאוד. אני רוצה רק להוסיף הערה אחת. אני הורדתי אותה מהסיפור, כי אני לא רציתי לסבך. והשאלה איפה הסיפור נגמר, אגב, זה גם לא פשוט. אמר רבי חנינה הזה, זה ודאי תוספת מאוחרת. רבי חנינה הוא שלושה דורות אחרי רבי. רבי הוא בדור של תלמידי רבי עקיבא, למשל רבי יוסי. רבי יוסי הוא אחד מרבי יהודה, רבי יוסי הם רבותיו בין השאר של רבי יהודה הנשיא. אחרי רבי הנשיא יש עוד דור, דור של תלמידיו, ורבי חנינה הוא מצעירי תלמידיו. למרות שהוא אומר חנינה ברכה מיישב בראש, מי שמכיר גמרא בכתובות קוף ג', אבל הוא מצעירי תלמידיו. זאת אומרת, יש ביניהם שניים וחצי, שלושה דורות. זה אומר שהתגובה של רבי חנינה מאוחרת יותר. היא לא... למה כן הכנסתי אותה? בגלל המילים, מתיישבה דעתו. מה ההפך מיישוב הדעת? בלשון חז"ל, מה ההפך מיישוב הדעת? נטרפה דעת. הטענה היא שרבי מאיר היה עלול שתתערף עליו דעתו. ואולי זה עונה גם על השאלה שאתה שאלת, על האדישות כביכול של ברוריה. תכף נראה איך. אבל כדי להסביר את זה, אני רוצה רק להוסיף עוד נתון אחד. כתוב שם במדרש, אומר, הוא מתחיל בוכה, אומר, בניי בניי רבותיי רבותיי, באותה שעה אמרה לו, לרבי מאיר, רבי, תני לו לבכות. מותר לבן אדם לבכות. זה אפילו טוב שבן אדם יבכה קצת. למה היא חותכת אותו באמצע? זה לא מובן. תני לבן אדם לבכות. באותה שעה, חתכה אותו. יש נתון שלא הבאתי אותו פה, אבל כנראה שהוא מסורת שהייתה בידיהם. אומר רבי חמא בר חנינה, הבן כנראה של אותו רבי חנינה שפה, אומר שבניו של רבי מאיר היו נוהגים לברוח מבית המדרש ולעסוק באכילה ושתייה. הם לא אהבו ללמוד, אז הם היו, לא אתם מכירים את התופעה הזאת ביום חמישי בערב, כל אחר מה ש... הולכים לאכול חמין או פיצות בבני ברק או... כן, לא בישיבה שלכם, חס ושלום. לא, לא, לא. לא, תהיה לי שיבה לך. קיצור... אז שם זה כתוב, שם זה כתוב. שם זה כתוב המדרש קצת כלשון שמעוררת מי, אני לא רוצה להיכנס לזה, בכוונה לא הבאתי את זה. אבל באמת דבר מוזר. לעצם העניין, אני רוצה, כדי לפצח את המדרש הזה, להציע הצעה רעיונית, שאותה כבר את רובה הציעו לפניי, אבל משהו ש... לא יודע, לא ראיתי מי ששם לב אליו. המדרש הזה כתוב כמו סיפור בבואה לסיפור של איוב. אני אסביר תכף. יש פה פסוק מאיוב. פסוק, השם נתן והשם לקח, הוא לקח מספר איוב. תראו במקור... סליחה, לא הבאתי את זה פה. יש פה תנך, ראיתי שם תנך. שבוע שעבר. פה למטה. אנחנו, יש בה... מדף התחתון, מדף שלם. שם שניים אפילו. תודה. רק ראה את הפסוק. יש הרבה מה להרחיב, כתבו על זה אגב לא מעט, באמת כמה מאמרים מאוד חשובים, אבל שכאשר מדרש מצטט פסוק, בדרך כלל, בטח שהפסוק הוא לא הכרחי, לא, אפשר להביא את המדרש גם בלי זה. היה אומר לה, החסרתי פיקדון. לא, אבל אם המדרש בחר לצטט פסוק, זה אומר שהמדרש יוצר, רוצה ליצור זיקה בין הסיפור המדרשי לבין הסיפור המקראי, שמנו מצטט. ובהרבה פעמים זה מפתח חשוב מאוד לבנת מדרשים. סתם, אני אומר, גם כשאתם לומדים סוגיה, למה דווקא הביאו את הפסוק הזה? ולפעמים, אתה אומר, יש את אותם, את אותו פסוק במקום אחר. לפעמים אפילו קודם יותר, כמי שזוכר במדרש של רבי מאיר מהמטרונה, הוא מביא לפסוק, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, למה אתה לא מביא לה מבראשית? ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם? לא יודע. שאלה מעניינת. אז גם כאן, מה ההקשר?
מסופר שאיוב היה אשתם וישר ואלוהים, היה לה עשיר מאוד, היה לו רכוש גדול, ומשפחה גדולה, 10 ילדים, 7 בנים ו3 בנות, ואז הוא מאבד הכל. מי שביקר את התיאור, עוד זה מדבר וזה בא, עשו מזה שיר, נותם יום כיפור, עוד זה מדבר וזה בא, ובסוף, בסופו של דבר, אומר המדרש, אומר המקרא, סליחה, איוב שומע את כל זה, ויאמר, ארום יצאתי מבטן אמי, וארום משהו שמה, אדוני נתן, ואדוני לקח, יהי שם אדוני יברך. בכל זאת, לא חטא איוב, ולא נתן תפלא אלוהים. ואז מגיע הסיבוב השני, שהשטן מכה אותו בשכין, ואז מגיע מה שמופיע כאן במקור 2. מה מופיע במקור 2? ותכף אני אסביר לאור זה מה זה המושג הזה שהשתמשתי בו קודם, סיפור מראה או סיפור בבואה. ויצא השטן, מעט פני אדוני, אחרי הפעם השנייה שבו הוא אומר לי לקדוש ברוך הוא, איוב צדיק, הוא לא באמת צדיק, הוא אגואיסט. רק פשוט משתלם לו עדיין, נשאר צדיק, כי גופו לפחות לא ניגף, גם אם ילדיו מת ורכושו נלטל. אז אמר הקדוש ברוך הוא, טוב. ויצא השטן מעט פני השם, ויח את איוב בשכין רע, מכף רגלו ועד קודקודו. ויקח לו חרס להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר. איוב אבל, הוא יושב בתוך האפר, הוא מתגרד עם חרס, תחשבו מה זה אומר. להתגרד עם חרס, זאת אומרת שכל כך מגרד לך, שאתה מתגרד במשהו שרק מחמיר את הפציעה. חרס, שבר של חרס, זה עושה את הפצע יותר נורא. אבל הוא לא יכול לסבול את הגירוד. ואז אשתו, ואת אומר לו אשתו, עודך מחזיק בתומתך? אתה עדיין נשארת צדיק תמים? ברך אלוהים ומות. אגב, אני רוצה למד עליה זכות, דנו בדמותה, יש על זה המון מאמרים, אני הקטן חושב שהיא עשתה את זה מאהבה. היא אומרת, אני לא יכולה, כואב לי הלב לראות אותך כל כך סובל. תעזוב, אסור להתאבל, אז תתאבד רוחנית. תקלל חלילה, זה ברך פה בלשון סגי נאור, ברך אלוהים ומות. ויאמר עליה, כדבר אחת הנבלות לדברי, גם את הטוב לקבל מאת האלוהים, ואת הרע לא לקבל. בכל זאת, לא חטא איוב בשפתה. המון דרשות עד אין קץ. אגב, כולל מי זאת אשתו? יש, יודעים במדרש? מדרש מקורו בספרים חיצוניים של בית שני, אבל הופיע גם בחזל, באחד המדרשים, באחד התרגומים, שהיא הייתה? דינה. דינה בת יעקב. היא הייתה אשתו של איוב. כך, יש מדרש. פלא גדול. אתה זוכר מה אמרנו לפני רבע שעה? הנה, קיבלת. זו דוגמה יפה מאוד, אגב, באמת. אתה שואל אותי אם הייתה אשתו של איוב או של שמעון? היום דעתי לא של אף אחד מהם. אז מה? יש אמירה מאוד חשובה בזה, ואמירה מאוד חשובה בזה. כך צריך ללמוד מדרש. לשאול מה חז"ל רצו להגיד. לא מה היה. כי אנחנו באמת לא יודעים מה היה, ובהרבה מאוד מקרים גם חז"ל לא ידעו מה היה. הראיה שיש שתי מסורות שונות, זה אומר שזה כנראה לא מסורת. כי אז בכלל מה היה מסורת היהודית? נכון? אלה שמתעקשים להגיד לי, לא, אבל אם חז"ל אמרו, הם ידעו. מה הם ידעו? שאשתו של איוב או אשתו של שמעון? אולי בשידוך שני, מה? איוב ושמעון. מה? איוב ושמעון. איך? היא הייתה נערה צעירה. כשהיא נאנסה, ואז הוא לוקח אותה אל ביתו, לפי המדרש, נכון? אמר לה עליי, מה שנקרא. ואז שאול בן הכנענית, שגם זה פלא פלאים. איך אתה מוליד מאחותך? לא יודע. אבל מדרש פילי ביותר, אי אפשר להלום אותו כפשוטו. בטח לא עם המדרש הזה. לא. בוא נחזור לסיפור שלנו. אני חוזר לסיפור שלנו, ואני רוצה רק להגיד אמירה אחת, מאוד חשובה. יש הרבה פעמים דמויות בתנך שהן עמומות. אתה לא יודע איך לשפוט אותן. ולפעמים חז"ל שופטים באופן ישיר. חז"ל הרבה פעמים אומרים, כך על פלוני ועל אלמוני, או היה צדיק, או היה רשע, יש לחז"ל הרבה פעמים אמירות מאוד ברורות. לפעמים חז"ל לא רוצים לשפוט באופן ישיר, הם עושים את זה באופן עקיף. איך הם עושים את זה? הם כותבים סיפור על דמות אחרת, שמאוד דומה לדמות הזו, ודרך זה בעצם אומרים משהו מאוד חשוב על הדמות הראשונה. אגב, כבר התנ"ך עושה את זה. שבתנ"ך יש ספר שלם של חוברת כזאת, ספרון, של פרופסור ירזקוביץ, שבו הוא אוסף סיפורי מראה בתוך התנ"ך. הוא אומר שחלקם כבר נמצאים בחז"ל, חלקם ממש בחז"ל. חז"ל משווים כל מיני דמויות, את יוסף לאסתר ועוד ועוד. משווים בין דמויות, או בין אירועים. יהודה, משווים את יהודה שם ליעקב, כן? הקרנה, הקרנה. יהודה אומר ליעקב, הקרנה, הקטנות בית חי, אז אומרת לו תמר, הקרנה, למי החותן את הפתילים האלה? יש כל מיני דימויים כאלה, הדמיות כאלה, השוואות שבאות לומר משהו. למשל שם, זה ברור שזה בא לדבר בגלותו של יהודה. אתה שאמרת לאביך הקרנה, אז עכשיו אמרו לך הקרנה. ואז גדולתו של יהודה שהוא ידע לפחות פה להודות בחטאו. בסדר, אפשר עוד להרחיב, אני רק שם את הדברים
בקצירת העומר, זה באמת סוגיה נפלאה. אפשר לעשות, אני אומר לכם באמת, לא נעשה את זה, אבל אפשר לעשות את זה ממש סדרת לימודים שנתית. על כל הדבר הפילי הזה שנקרא סיפור מראה, סיפור בבואה. כבר ממדרשי חז"ל ועד ימינו, אגב בעקבות הספר של זקוביץ' כתבו עשרות מאמרים, שבהם עוד ועוד דמויות חשפו, וזה נורא יפה, וזה נורא עמוק, וזה מאיר עוד זווית של אור בתורה, בנביאים. אני הקטן, סבור, למרות שאני לא היחיד שאומר את זה, אבל אני טוב, לא משנה, לא מצאתי מי שגם כתב כאלה, אז התחלתי לחפש ולאסוף, שיש גם מדרשים כאלה. שהמדרש כותב סיפור מראה. מה זה סיפור מראה? עכשיו נסביר. סיפור מראה זה שתי דמויות שהן נורא נורא דומות. אתה מסתכל, אתה רואה את עצמך בראי, רק הייתם פעם, הסתכלתם פעם בראי? זה אתה, אבל הפוך, נכון? אני עומד עם הפנים לפה, הוא עומד עם הפנים אליי, השמאל זה הימין, הימין זה השמאל. זה הפוך, זה סיפור מראה. זה מישהו שהוא נורא דומה, אבל הפוך. יש נקודה של היפוך. והחלק הכי חשוב זה ההיפוך. סתם, אתן לכם דוגמה שלא, דווקא לא נמצאת, זקוביץ', יוסף ותמר, יוסף ואסתר. יש במדרש, מדרש בראשית רבה, נדמה לי פרשה ע"ח, אומר המדרש מונה שישה דברים שבהם יוסף דומה לאסתר. בני רחל אומר, ניסן שווה, ניסן זה ניסיונם וגדולתם שווה. ומשווים גם לשונות. אגב, בהקדמה לדעת מקרא, במגילת אסתר בדעת מקרא, שם, לא זוכר מי זה, גבריל כהן אולי, כתב את זה הרב פרופסור גבריל כהן, נדמה לי כתב את ההקדמה, הוא מוצא שם איזה 15 דימויים בין אסתר לבין יוסף. סיפור יוסף ליסטר, כולל ממש משפטים, ויפקד המלך פקידים. פעמיים בכל התורה כולה. מאוד מאוד. כי כן ימלאו. מה? הרב גוסמן גם עושה את ההיקש בהתחלה עם התבועה, בין היוסף עם התבועה לבין החשברות שלוקח נשים. נכון, נכון. אבל זה הפקידים, הפקידה מהפקידים. אז אני אומר, במקור זה כבר לפני הרב. הרב גוסמן בנה עוד קומה מאוד יפה בסיפור הזה, בספר החדשים שלו. בכל מקרה, זה הכיוון, בסדר? זה סיפור בבואה. כשחזל עשו את זה, זה עוד יותר יפה. כי חז"ל אומרים, אנחנו עכשיו קוראים את התנ"ך, ואנחנו כותבים מדרש, שנראה סיפור תמים לגמרי, אבל בעצם הוא בא לשפוט. את מי? אני חושב שאת אשת איוב ואת ברוריה. באמת תמיהה גדולה. מה זה אשת איוב הזה? נוהגים לשאול, שאלה מאוד הגיונית. איוב כידוע, לקחו ממנו את כל אשר לו, נכון? בניו לא עלינו מתו, ורכושו ניקח ממנו, הכל. כבודו, מעמדו, בריאותו. את מה לא לקחו ממנו? למה את אשתו לא לקחו ממנו? כן, כן, חבר'ה מצלמים אתכם. כן, כבר את כל התשובות השוביניסטיות שמעתי, זה חלק מהעונש שהשאירו לו אותה. תשובה קצת יותר נחמדה. כתוב בסוף ספר איוב, ויוסף השם את כל אשר איוב למשנה, החזיר לו הכל כפול שתיים. שתי נשים זה כבר לא טוב. אחת זה מספיק, ברוך השם. אז יכול להיות, אבל הסביר הפשוט הוא, אשתו של איוב היא חלק מהניסיון. שהיא אומרת לו, ברך אלוהים ומות, האדם הכי קרוב אליך, אומר לך, ברך אלוהים ומות, זה ניסיון אדיר. והוא עומד גם בניסיון הזה. כדי לברר את זה, חז"ל מבררים לנו מי זאת אשת רבי מאיר. אגב, על הדרך, זה ברור עמוק מי הייתה ברוריה. ועל הדרך, אני חושב שזה אומר שכנראה הסיפור שמופיע ברש"י, מי שמכיר רש"י בעבודה זרה י"ח, על מעשה דברוריה, הוא כנראה לא נכון. אבל לא נכנס לזה כרגע, אולי פעם צריך לעשות, מי שרוצה, כתב על זה מאמר נפלא, הרב, השם יקום דמו, הרב איתם אנקין. בהקדמות. תחפשו את זה באינטרנט, תראו, מעשה דברויה, זה אמור לעלות. אני מצאתי את זה באינטרנט, ברשת, באחד מהקבצי הקדמות. הוא כתב על זה מאמר ארוך ומשכנע מאוד, היה חוקר יסודי. באמת, חבל להבדין. בכל מקרה, בסדר? אז יש מעשה דברויה, סיפור מעניין. גמרא, מסכת עבודה זרה, דף י"ח, הגמרא מביאה מעשה דברויה, ורש"י מביא שם איזה מדרש נורא ואיום. לא עכשיו. לעצם העניין, פה יש באמת השוואה. מה עושה אשת איוב? אומרת לו, ברך אלוהים ומות. מה עושה אשת רבי מאיר? היא מחזיקה אותו בכל הכוח. ועכשיו, כיוון שנשארו לי 3 דקות, אני אעשה את זה קצר קצר. מה קורה במדרש? אשת רבי מאיר מבינה שאת הבנים היא איבדה. אתם שואלים אם היא אדם קר? לא יכול להיות. הרגישות של רבי מאיר מעידה שהיא אדם מלא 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 חיים. אגב, יש כאלה שמתרצים שהם היו הבנים שלו ולא הבנים שלה, לא נראה לי, אבל לא משנה כרגע. היא אדם מלא מלא רגישות ואנושיות. אבל היא עכשיו מבינה שאת הבנים היא איבדה. איך אומר דוד שבית בנו, הבן ההוא מבת שבע, אני הולך אליו, הוא לא יחזור אליי. ולכן מה? עכשיו נשאר רק דבר אחד, להציל את רבי מאיר. הוא עלול לאבד את שפיותו. ואז מה היא עושה? היא עושה תרגיל מדהים. קודם כל היא מכינה אותו. אמרת יפה, היא מכינה אותו, גם הרמה מעשית, תעשה הבדלה, תאכל משהו, אבל בעיקר נפשית.
היא אומרת לו, משהו לא בסדר. הדבר המקסים בעיניי, זה האמון האינסופי של רבי מאיר באשתו. הלוואי עליי. איזה אמון מוחלט. הוא מבין שמשחקת איתו, והוא משחק את המשחק. כי הוא אומר לה, אני לא יודע מה את רוצה, אבל אני מבין שאת רוצה להגיד לי משהו, ואני זורם איתך. סוג של אמון פילי. והיא לוקחת אותו עד לרגע, שבו כבר אין מילים. אבל לפני זה, מה היא אומרת לו? אני רוצה לשאול שאלה. הוא אומר, ברוריה, בטח יש לזה שאלה באיבומס, משהו שם באיזה סוגיה, סוגיית חרדל, מה אתה? סוגיית כברת, משהו כזה מהסוגיות האלה שכולם שוברים עליהם את הראש. ובסוף מה היא שואלת? שאלה של גן הילדים. לכן, כשהיא אמרה לו, רבי, אז הוא אמר לה, אמרי שאלתך. הוא פונה אליה כמו שהוא פנה לה ביום יום. רק כשהיא שואלת את השאלה האווילית הזו, האם להחזיר פיקדון, הוא מבין שהיא שחקת משחק, אז הוא משחק את המשחק חזרה. ואומר לה, ביתי, מי שיש בו? ואז היא אומרת לו, היי, רבי, זכור מה שאמרת. וכשהיא תגיד לו, אתה זוכר שאמרת שצריך להחזיר פיקדון? שוב היא אומרת לו, רבי, למה רבי? היא אומרת לו, אתה לא יכול להיות עכשיו מרקל. אתה לא יכול, אתה חייב להגיע מהמקום הנקי, הנכון. אתה רבי מאיר, העולם הוא צריך אותך. גם אם הקדוש ברוך הוא לקחת שני הבנים. העולם הוא צריך אותך. אגב, רואים מהצעקות שלו, שהיה לו קשר עמוק איתם. אבל מהרגע שהצעקות שלו יוצאות מן האמת, היו מאירים אליי בתורתם, באותה שאמרה לו, רבי, רגע, אני מרגישה שאתה מתחיל לאבד את זה שוב. אז היא מזכירה לו. ואז הוא או היא אומרים, אני חושב שיותר יפה אם בגרסה שאומרת אמר, היא גורמת לו. היא בעצם גורמת לו להיות איוב. אם אשת איוב מנסה לגרום לו להיות בלעם, היא גורמת לו להיות איוב. להגיד, השם נתן, והשם לקח לי שם השם מבורך. ומתוך זה גם מתגלה מה המדרש חושב על אשת איוב. רק בשביל זה צריך שמישהו ישים לב שזה מתכתב. ויש, אגב, אני אספתי, יש 8 דימויים בין הסיפורים, אני חושב. או 7 או 8, שאני הקטן מצאתי. בפרטים, הבנים שמתו, ממש. המון המון פרטים קטנים שיוצרים את הזיקות האלה בין איוב לבין רבי מאיר, בין אשת איוב לבין ברוריה. וממילא, דווקא מתוך זה, פתאום סיפור המראה מראה את הגודל של אותה אישה. ונדמה לי שזה פתאום מאיר את כל המדרש ברורי הקרות. אני רוצה להוסיף רק לאור זה עוד הערה אחת. עד כאן בסדר? מדרש מובן עכשיו? מה נשאר לנו? פסטו בידה. אני אגיד לכם את אבונותיי, אני מזכיר. היה או לא היה, לא יודע. אבל יש ספר שנקרא לחישה רועמת. על הרב קוק. יש סדרה כזאת של הוצאת שבשת בן צבי, ספרי ראשונים. יש שם ספרים, יש שם על יהושע כהן, על הלל יפה, הרופא, זה שעל שמו קרוי בית חולים שם בחדרה. קרים את זה, ספרים כאלה לנוער. ויצא בסדרה הזאת, סופר, יהודי דתי, אני לא מכיר אותו, אני ראיתי אותו בפייסבוק. אז אני ככה קצת הסתכלתי מי הבן אדם. קוראים לו רזיאל ממת, מימת לא יודע איך אמרו את השם הזה. והוא סופר קצת, ומדריך טיולים, וזה. והיהודי היקר הזה כתב ספר על הרב קוק שנקרא לחישה רועמת, בסדרה הזו. הוא מספר שם בין השאר סיפור מעשה שהיה, סיפור עצוב. הרב קוק, הבת שלו, נפלה במדרגות, בבית, בבית הרב, לא יודע בדיוק איפה זה היה, שזה היה איפה שהיום בית הרב, נפלה במדרגות, נפצעה מאוד קשה, ואחרי כמה זמן היא נפטרה. וזה היה משבר גדול. והרב... אז מה מספר? איך הרבנית, איזה רבקה, עברה משבר גדול, אז הוא מספר שם שהרב קוק תפס לה את היד, וליטף לה את היד, וניחם אותה, ואמר לה, לא זוכר מה, אבל זוכר, הייתי בחור ישיבה צעיר, ואני הזדעזעתי, הרב קוק תפס לרבנית את היד, הרבנים לא עושים את זה ככה, ופתאום זה תפס אותי במדרש הזה. תפסתו בידה. משתי סיבות, בזה אני חותם. הסיבה הראשונה, יש רגעים שבהם אסור לדבר. חזן אומרים שבאדם שיושב שבעה, 3 ימים לשתיקה. שתוק. הוא רוצה לדבר, שידבר. הוא רוצה לשתף הדיבור, נכון? מחכים שהוא יפתח. לשתיקה. יושב ודת ועידום כי נתן עליו. יש רגעים שבהם אין מילים. ואני זוכר מקרים כאלה, שרואים טראומטיים. פה, לא מזמן, במודיעין, לפני, קצת פתחת המלחמה. חברים טובים שלנו, קברו את הבן שלהם פה. סיפור נורא, שובר לב. ילד, מלאך,
ואתה, אני זוכר את הרגע הזה, שבו לא כי אני רבי מאיר או ברויה, כי אני משתדל להקשיב להם וללמוד, את הרגע הזה שבו אנחנו נפגשים ממש מעל הקבר, ובלי מינים, אני פשוט מחבק אותו, זהו, אין לי מה להגיד, וגם לא אין מה להגיד. הוא עושה לי כזה עם הראש, אני מבין מה אתה רוצה להגיד, זה בסדר, שלא ברוכים ביחד, זה הכל. יש רגעים כאלה, עכשיו במלחמה המון רגעים כאלה, שבהם לא צריך לדבר, לא צריך להגיד. אם אדם צריך מילי, הוא אומר, יואו, איזה גיבור, תגיד לו, יכול, אתה צודק, אבל לא צריך לדבר, צריך להיות שם איתו, אם הוא אנוכי בצרה. וזה מה שאומרת לו, תפסה אותו ביד, זהו, מפה אין, נגמרו המילים, אמרנו הכל, אתה זוכר? אמרת, צריך להחזיר, זהו, נגמר. ועכשיו הולכים לראות. ולעמוד ולהתמודד עם מה שאי אפשר, אי אפשר לשנות, זה לא בידיים שלנו. אבל הרגע הזה הוא כל כך קסום, כי הוא אומר שרבי מאיר, אנחנו עוד נפגוש את רבי מאיר, בדיוק בסוגיה הזו, של המערכת היחסים הנפשית והגופנית שבין איש ואישה, בדיוק בסוגיה הזו, נפגוש אותו, ונראה שרבי מאיר אומר, צריך את כל הרבדים. יש רגעים שצריך את זה ויש רגעים שצריך את זה. וההבנה הזו היא יוצרת איזה מפתח שלוקח את מה שאני ראה, כולל אמרתי, הטראומה שלי כדוס מצוי, וגם קצת אידיוט, אני מתנצל, זה מה שהייתי. אני לוקח את הרגע הזה ומברר איפה צריך לשנות תפיסה. צריך להתייחס נכון יותר, בריא יותר. ובמובן מסוים, אני רוצה להתעון, את זה אני צריך להוכח בעזרת השם בלינר שבוע הבא, בסוף גם נכון יותר. מה שאנחנו עושה שבוע הבא בעזרת השם זה להתחיל קודם כל בכמה מדרשים, שדעתי שוברים את הרוב, מפרקים, מפילים הרגליים, על איך גדולי ישראל התייחסו לאנשים שלהם ברגעים הכי הכי אינטים. אתה קורא מדרשים ואתה נופל, אתה פשוט נופל. ואז אתה מתחיל להבין שלא הבנת כלום. ושצריך לקרוא אחרת. ושדווקא קריאה אחרת, בסוף היא נותנת, אני יודעתי, יותר כוח. לנסח את היצר, להתמודד איתו נכון, וגם כשנופלים, לקום על הרגליים ולא להיבהל, כי גם גדולי ישראל נפלו ולמדו על הרגליים. אז אנחנו לא צריכים שמתרסקים. אני זוכר את עצמי, מתרסק מכל נפילה. ולדעת שזה חלק מההתמודדות שלנו. אבל לקבל גם כלים נכונים יותר להתמודדות, ובעיקר אמרתי, קודם כל תובנה. שאיתה נתחיל, באמת כמה מדרשים מפתיעים, ואני צריך עד שבוע הבא לאסוף אותם, ותיאבון.